שום דבר בחיוך של דרינה בת התשע לא מרמז על מה שעבר עליה בשבועות האחרונים. עד לפני קצת יותר משבוע דרינה ואימה עוד היו בתוך תופת הלחימה באוקראינה. Черников расположен северная часть Украины, и мы граничим сразу с Россией и Белоруссией. Мы стояли на пути, и мы не дали пройти войскам на Киев, поэтому наш город окружили. Все коммуникации были в первые дни, ну где-то в неделю, наверное, все взорвано было, и мы находились в оккупации. Все там родные остались там. בעת תקיפות הצבא הרוסי בעיר מגוריהן הופגז בית המשפחה. דרינה נפצעה מהרסיסים פציעות קשות ברגליים. את הרגעים הללו שבהם נפצעו גם בני משפחה נוספים, דרינה זוכרת היטב, אך מבקשת שלא לדבר עליהם בינתיים כשהטראומה עוד טריה. אחרי הפציעה החלה דרכה הארוכה לקבלת טיפול רפואי. В обычное время мы туда едем 1.5-2 часа, нам обещали 3 часа, а мы ехали 6 часов, потому что дорог нету просто. В этот период еще были бомбежки, в больнице не было никаких, то есть света, тепла, воды, врачи сделали первую операцию при генераторах, лобных фонариках, на, как сказать, по интуиции. Вот как, потому что рентген-аппараты не работали. בשלב מסוים על סיפורה של דרינה שמעו הצוותים בבית חולים השדה שהקימה ישראל במדינה המותקפת. קיבלנו ממש בראשי פרקים, ילדה בת 9 נפגעה ברסיסים ברגליים, והם מחפשים להוציא אותה משם על מנת להציל אותה. מעבר לזה לא ידענו כלום. צריך להיות שם בשביל להבין עד כמה הסיפור הזה לא מובן מאליו. לקחת ילדה אחת מאזור לחימה ולהביא אותה לפה, זה וואו. ובכל זאת בשיבה הרימו את הכפפה ובאופן חסר תקדים הביאו את דרינה ארצה לטיפול בבית החולים ספרא לילדים. רק חלום אחד יש לה עכשיו. סטטי פייצי. זאת הילדה הראשונה שהתקבלה. היא מתקדמת מאוד יפה, הפצעים שלה מתרפים בצורה יוצאת דופן, ואנחנו מניחים שעם קצב ההחלמה שלה אנחנו בהחלט נוכל להגיע ליד, וזה לשחרר אותה כשהיא עומדת על שתי הרגליים כילדה בריאה וחוזרת הביתה. יחלוף עוד זמן רב עד שתוכל דרינה לשוב הביתה על רגליה. בינתיים היא מתעתה בבית החולים, היא מספרת לנו על הדברים שעליהם היא מתגעגעת. שקולו חדילה, מוזיקלנו שקולו חדילה. Гуляла с собакой, с подружками. И, конечно, хочется вернуться домой, но я понимаю умом, что пока я не могу это сделать, поэтому мы будем прилагать все усилия с Дариной, будем делать все упражнения, принимать лекарства, будем хорошо кушать, только для того, чтобы поскорее встать на ножки и своими ногами уже поехать и пойти домой. עד שזה יקרה, השתיים יישארו כאן ויאפשרו לפצעים הפיזיים וגם הנפשיים להגליד ולהחלים. תקווה זה משהו שהיא כרגע באמת מתחילה לאחז בו, ובהחלט האמונה חזרה אליה, חזרה לאימא שלה, ורואים את זה גם בעיניים שלה. היא מתחילה לחייך, היא מתחילה לדבר יותר, היא מתחילה להיפתח, וזה מאוד יפה לראות את ההתקדמות שלה. כחודש לאחר שהוקם, היום ייסגר בית חולים השדה שהקימה ישראל באוקראינה, ובו טופלו יותר מ-6,000 מאזרחי המדינה. סיפורה של דרינה הוא רק אחד מיני רבים, ובשונה מרבים אחרים, נראה שגם צפוי לו סוף טוב.